שונה היום מלפני ארבעה שבועות? חוץ מעשרות אלפי חולים, כמעט 100 מתים ו-400 מאושפזים קשה. מה היה שונה מלפני ארבעה שבועות להיום? שמישהו יסביר לי, ה-FDA, אותו FDA. האישורים שלו התקבלו אותם אישורים. מה השתנה חוץ מההפקרות המטורפת שלכם? כלום. אם היינו שמים ילד בן 3 על הכיסא הזה של ראש הממשלה, או את נפתלי בנט, אותו דבר. פשוט אותו דבר. זה אין לתאר.